תקשורת, מדברים, מיישבים, הידורים, בין אם זה בין בעל אישה, בין אם זה בין אבא לבן, בין אם זה חבר לחבר, ומותר לך להגיד לו, אח שלי, תשמע, נפגעתי מקטע XYZ, ולא מותר, צריך, ככתב החפץ חיים, שאם אדם שומר את זה בלב, אז אני נאגר לו, ובסוף מדבר עליו לשון הרע ומי יודע מה, בסוף מתברר שאחרי שהם יושבים לדבר, אז בכלל אתה קולט שכל מה שחשדת בו ואמרת, זה בכלל זה היה טעות ואתה מתנצל. אסור לשמור בלב. אסור לשמור בלב, זה שומר טינה בלב, זה בר מינן. לא תשנא את אחיך בלבביך. תגיד לו, תבוא אליו, הוכיח תוכיח את אמיתך ולא תשא עליו חטא. שמור את זה פה. תגיד לו. צריכים לדעת. לדעת לדבר, אבל צריך לדעת גם איך להגיש את זה. כאלה שמעשה מגישים את זה לא יפה. הם עושים את זה בצורה בוטה. הם אומרים לשני משהו שהוא עשה, אבל הם באים במילים בוטות. יש בו, איך משה שלמה המלך אומר, יש בוטה כמדקרות חרב. לפעמים המילים הם כמו... כל מילה מותר להגיד, רק אני יכול לעטוף אותה במעטה אחר. אתה לא מבין. אתה לא מבין. זה מילה שאולי בוטה אצל השני באוזן. מה אתה חושב שאני לא מבין מה אני דמבן? שימו לב, אותה מילה, אולי לא הסברתי את עצמי נכון. שם דרך זה נשמע פתאום אחרת. רגע, זה בעיה שלי, לא שלך, אני לא הסברתי את עצמי נכון. אולי לא הסברתי את עצמי נכון, אני אחזור עוד פעם. אתה לא מבין כלום, אני אחזור עוד פעם. שם דרך זה נשמע? שימו לב, שתי מילים, אותו מילה, רק זאת היא עטופה יפה, וזאת עם קפסולה, זאת בלי קפסולה. זה מה וזה מה, למה? אז למה לא לבחור, כמו שהגמרא אומרת, מסכת פסחים? תחילת מסכת פסחים, כמה דפים מדברת רק על לשון נקייה. דעת, שפתי, ברור, מיללו. לדבר יפה. בצורה שתתקבל על אוזן והלב השומע. כך צריך. זאת אומרת שאנחנו נלמד לדבר נכון, אז אנחנו נוציא גם את החרבות מהלשון שלנו. חרבות בשפתותיהם.